זה, תדע לך, גמבה זה אחד הירקות הכי נדירים שיש. וואי, וברגיל זה נראה כמו קטם שלא זז אפילו. בדיוק, אנשים לא מבינים שזה יו, חלק. יו. שימו לב את הזבובונים, גם כאן עוד זבובון, זה הזבובון בהגדלה, וזה הזבובון השני. כבר אנחנו רואים המון המון קנימות עלה, זבובון, עכביש. אני מזהה במהירות לפחות 50 חרקים, וזה עוד בלי האשריה. פה אנחנו רואים שני זכרי טריפס בהגדלה. שימו לב, זו תולעת קטנה, בקושי רואים אותה. זה התות שדה, בוא נראה אותו בהגדלה. שוב עצוב, למה אתה רואה? וואי, וואי, וואי. אני פותח אחד אחד ובודק, ואני מגלה תולעים בכמויות אדירות. תסתכלו, שלא תגידו שלא אמרו לכם. שימו לב מה יצא בכל הלכלוכים האלה. קודם כל שימו לב כמה זכלים. יש כאן פשוט עשרות זכלים, יש פה נמלים. טוב, כמו שאתם רואים בקוסקוס יש גושים כאלה יפים, לבנים, שלוחצים עליהם, הם בעצם נשברים, ובפנים אתם רואים ג'וק, שימו לב ג'וק על כולם, אני לוחץ על כולם, כן, אתם רואים ג'וקים? כל אחד זה לווים, בסדר? שימו לב איך הם הולכים, הם חיים, ככה הם דוגרים על עצמם. אמא, אני מסבירה לך שאי אפשר לראות אותם, הם כאלה קטנים. אמא, אנחנו באלם כמוך, כי זה עבר גם מיקרו. אמא, אבל זה גם עבר מיקרו חימום. פעמיים. מזעזע, חברים, אנחנו פשוט חייבים להבין שכל אוכל שנשאר לנו בחוץ, הזבובים פשוט
איזה כמות, מטילים בו ביצים. הוא פשוט לא יאומן. דגמושט, אנחנו רואים תראו כמה ביצים של התלמה זבוב יכול לעשות. לכן חשוב לחסות, גם שמפשירים, חשוב לחסות ולראות שאין זבובים באזור. הנה, בבקשה, תראה כמה. מתוך... שתיים. בבקשה, הנה אחת פה. הנה אחת פה. יש הרבה, אבל... פלפל שטה. אנחנו פותחים אותו חדש מהסקית. שימו לב מה יוצא לנו. עברים, לא להתבלבל. שימו לב. שימו לב, חיים שלמים.